החג הנפלא הזה, כמעט 2,000 שנה. 2,000 שנה? כן, כ-2,000 שנה חוגגים את חג החנוכה, ועכשיו אנחנו רוצים להגיד ערב טוב לפרופסור, הרב ג'פרי וולף. ערב טוב, חנוכה שמח. חנוכה שמח. נכנסנו לחג. תגיד לי, אבל לא אומרים חג שמח. לא, בגלל שאין אין לא קורבן, אין קורבן חג. כלומר, חג שמח זה רק כשיש זה קורבן. זה רק כשיש קורבן. ומה עם זה שחזרנו לארץ ישראל וקיבלנו יום העצמאות? שמעתי פעם איזה רב אומר, אנחנו הרבה פעמים הולכים, כשרע לנו אז אנחנו מקטרים ותפילות צרה, אבל כשיש עניין, אנחנו פחות. אני לא כל כך מסכים. אתה לא מסכים. נראה את הדוגמאות שאני רוצה להביא. יאללה, בוא נראה. אז ככה, אני רוצה לדבר על שלוש דוגמאות של עיצוב החג מלמטה. זאת אומרת, איך שהעם מיוזמתו, אפילו נגד רצונם של הרבנים, עיצב את החג כדי לבטא משהו הרבה יותר עמוק בנפשו, וחשבו שמשהו חסר. אז הדבר הראשון, אם אפשר לראות את יש השקופייה של אבן מגדלה, כן, רואים את האבן הזאת, אני מקווה, מאחוריך. יפה, מאחוריי. אני מקווה שראים אותה. זוהי אבן מגדלה שנחשפה במגדל מצפון לטבריה, והאבן הזאת מראה מנורה שכנראה ראה אותה בן אדם שראה אותה בבית המקדש, בגלל שמגדלה הרי נחרבה בשנת 67. אז התמונה הזאת משקפת את המנורה. למה אני מביא את זה? בגלל שיש מנהג שחז"ל לא רצו, והראשונים לא רצו, והעם רצה להדליק נר בבית הכנסת. ההלכה היא שבן אדם חייב להדליק נר, נר איש וביתו, או מנורה, מה שלא יהיה. מאיפה זה בא שהדליקו בבית הכנסת? אז יש כל מיני, נשברו כל מיני קלמוסים. למה? הסיבה היא פשוטה. בגלל שבית הכנסת, אמרנו את זה יותר מפעם אחת, בית הכנסת זה פורטל לבית המקדש, בית הכנסת זה קשר לירושלים, בית הכנסת הוא בעצם גישה שעוד היה ועוד יהיה, ואפילו את המנורה הזאת, שלא הייתה חלק מהריהוט הסטנדרטי של בית הכנסת, שמים בדרום, בגלל שהמנורה הייתה גם בדרום בבית המקדש. בבית המקדש. אז הנה, ועוד מברכים על, על המנהג הזה, למרות שהרי מדובר בדבר לגמרי מיותר, אבל העם רצה את הקשר שלו עם בית המקדש, עם ירושלים, ולהרגיש עם, למרות שהוא נמצא בלי. בלי. אז זה הראשון. דבר שני, המנהג השני, חנוכה הרי בעצם עוצבה כחג של הלל והודיה, ולא משתש בשמחה. אבל היהודים, אי אפשר הרי בלי קצת אוכל, אז לאט לאט הם התחילו לבחוש, תרתי משמע, והמציאו את הדבר הזה, שהיום כולנו עושים ככה לביבות וסופגניות. מאיפה הגיעו הלביבות וסופגניות? סודות חנוכה וחגיגות. איך לביבות וסופגניות קשורים לחנוכה? שמן, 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 שמן. כל הסיפור של סופגניות וספינג' ולביבות, מכל, בגלל שמן. וזה מחבר אותנו לנס פך השמן. זה ביטוי קולינרי לנס פך השמן, שאתה בטח ראית מה כתבתי, שהוא, המקור שלו הוא בגמרא. נכון. זה מאות שנים אחרי האירוע. נכון, אבל המשנה כבר מזכירה, כי בדרך אגב, שמדליקים נר חנוכה, וזה מאות שנים לפני התלמוד הבבלי. יש משנה במסכת בבא קמא, שדנה בשאלה מה קורה אם חנווני נשאר בחנות שלו מאוחר, והוא מדליק נר חנוכה בקדמת החנות שלו, ואיזה הגמל עמוס משהו, תבן, עובר לידו ומתלקח, בעצם נדלק, או מתלקח התבן שלו, מי אחראי? האם יש לו פטור בגלל שהוא קיים מצווה, או שלא, אבל אם המשנה הרי נחתמה ב-220, היא משקפת שכבות הרבה יותר קדומות, אז אנחנו, יש לנו, אם כן, הד לנס פך השמן, עוד בתקופת בית שני. אז אני לא הייתי, מי אחראי רק לבבלים. אבל פרופסור, 220 זה כבר לא בית שני. לא, אני אומר שהרי ה-220, אבל השכבות הקדומות של המשנה התחברו לפני כן. נכון, והדברים היו בעל פה, אז הם השתברו עוד לפני כן. אנחנו, זה שדבר נכתב, זה רק, או נערך, זה רק מספר לנו עד מתי... על משהו יותר קדום. בדיוק, אבל לא לגבי הקדמות. אז אם אני צריך למצות את זה, לזקק את זה, חנוכה זה חג שמגעגוע למקדש? זה חג שמסמל את המקדש? בהחלט שכן. זה חנו בקפה? נכון, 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 נכון.
שחנו בקפה בכסלו, נכון, בבית המקדש. נכון, ואין סתירה בין הניצחון הצבאי שתמיד זכה לתהודה. אנשים רוצים לומר, לא, היהודים הפכו את זה לחג רוחני, לא דובים ולא יער. יש חיבור בשם מגילת אנטיוכוס, שהוא סוג של עיבוד של ספר מכבים, שאנשים היו קוראים בבית הכנסת כחלק כמו מגילת אסתר, והיו אפילו מקומות שהיו שם מברכים על המגילה הזאת. אין מסכת מחנוכה בגמרא. לא, זו אחת מהתעלומות הגדולות. זו תעלומה? שאלה מעניינת, למה לא? האמת היא, זו שאלה טובה. אבל נגיע לנקודה האחרונה, מאוס צור. מאוס צור מדובר באחד מהלעיתים הקדומים ביותר שאנחנו ידענו באיזה שנה בערך? 1250-60. גרמניה. בגרמניה, משם התפשט לרחבי אשכנז ומשם לספרד. הלחן המקורי כנראה הוא הלחן המוכר לנו, אבל הבאתי קליפ של אירוע באיטליה, בליבורנו, זה בחסות אתר פיוט, אם אפשר להשמיע את זה קצת. יש לי אפילו גם תמונה מאיטליה, הנה. בואו נשמע, יש לנו את זה? אני שלחתי. אין לנו את זה, אנחנו רואים את זה, לצערי, אין לנו את הסיעות. בסדר, אז הנה יש לנו. אבל שימו לב, שים לב, זאת חנוכיה איטלקית מצפון איטליה, 1450. יפה. גבוה, אבל גבוה, ממש כמו בית המנורה בבית המקדש. והיו אפילו אנשים באותה תקופה שרצו לעצב את המנורה בבית הכנסת, בדיוק כמו המנורה שהייתה בבית המקדש, אוקיי, עם קנה נוסף, בגלל שרצו את הקשר הזה לירושלים. אז שלושת הדברים האלה באו מלמטה. מה הייתה הפופולריות של מאוס צור? לא רק היוונים נקבצו עליי, הבית האחרון. חשוף זרוע קודשך? חשוף זרוע קודשך, דחי אדמון, זה האדמוני, זה האפיפיור, בצל צלמון, הצלם. אז אלה שרוצים, אז אלה, לכן כל כך מקומם החבר'ה האלה עם עצי השוח, אז... בוז לעצי השוח. תודה רבה לך, הרב פרופסור ג'פי וולף. אנחנו רוצים לפרסומת קצרה, תכף אנחנו נדליק פה חנוכיה. אנחנו בחנוכה. תהיו איתנו.